המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים ויקרב שמי בשם אבותיי אברהם ויצחק ויתגוללו בקרב הארץ בן פורת יוסף בן פורת עלי עין בנות צעדה לישור וידבר אדוני אל משה לאמור שלום לבן דודי יצח והאדמון שלום לבן דודי יצח והאדמון שלום לך מאת רקת כמו רימון שלום לבן דודי לגרנת עוד חרות תנה להושיע לגרנת עוד חרות תנה להושיע וצלח בן ישי רבת בן עמון שלום לבן דודי יוצר מידו עושר ורש יוצר מידו עושר ורש עשיר לכבודו שיני ודרש עשיר לכבודו שיני ודרש צור מעוז דלים באמת שמו רוחים גלגלים מקדמו מלאכים קלים רצים מנאומו בכל זולתו יפה ותמה תורת אמימה הנעימה מיוחד להעמיק בסודך סוד אלוהים חיים יפה ותמה תורת אמימה הנעימה מיוחד להעמיק בסודך סוד אלוהים חיים אור זיו זהורת פועל תוך קרבי אור זיו זהורת פועל תוך קרבי תמיד ידרשו אותך רבים חוקים ומצוות טובים את כל ליבות מלהיבים נאהבים יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ונטל מציאותו אחד בן יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמו לכל דבר אשר נברא ראשון ואין ראשית לראשיתו הינו אדון עולם לכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתן אוהל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו
בקדמותו, גומר לאיש חסיד כמפעלו, נותן לרשע רע כרישתו, ישלח לקץ ימים משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו, מתים יחייב ברוב חסדו, ברוך עד שם תהילתו. אלה 13 לעיקרים, הן הם יסוד התל ותורתו, תורת משה ונבואתו, ברוך עד שם תהילתו, תורת משה ונבואתו, ברוך עד שם תהילתו. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ונתן מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו. אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמו לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם לכל נוצר, יורה גדולתו. יברך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך. זה טוב. אליהו הנביא, זכור לטוב. אמן. השם ישמרהו מכל צרה ועל יצריה. אמן. וייתן לה שכל טוב. אמן. ויציליה מכל מיני מפלגות, והאחריות שלהם, כל הבני לא רוצה להגיד. כן. וייתן לה שמחת חיים. אמן. מזל טוב לרגל הגיעך ל-60. אני בטוח ומבקש מהקדוש ברוך הוא שירשום אותך עם הנערים הקטנים כמו שאת, וגם חכמה, וייתן לך האלוהים מטל השמיים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. יהי רצון שיהיה השם בקרבנו. אמן. אחת המצוות הכי גדולות היא לאהוב אחד את השני. אמן. זה הכי גדולה. ולהפך חלילה, אלה שגוזלים אנשים, אין להם מחילה, שידעו להם. ואלה שאוהבים אנשים הם כבר יהודים טובים. אמן. מי שברכי מותנו, כן. שרה רבקה, רחל, ולאה, תוספת יוקר, אבישג, אביגיל אביגיל, ואסתר בת אביחי. ואסתר בת אביחי, השם ישמרם. אמן. והקדוש ברוך הוא יאריך ימיהם בטוב, אמן. שנותיהם בנעימים. אמן. עד כאן כל הברכות בסל אחד.
אתם שולחים אורות ודמי שולשיהם באורחי שלי השכיבנו אבינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים טובים ולשלום ופרוס עלינו סוכת שלומך ותקננו מלכנו בעצה טובה מלפניך והושיענו מהרע למען שמך והגן בעדנו ופרוס עלינו סוכת רחמים ושלום ברוך אתה השם הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים